co. I mean, also both in the silence of John Nash. Fuck. אפשר להתקשר להראות לי שלי? תשמע, אני אגיד לך רק פעם אחת. מצא! לא תגיד לי איפה פצצה. חבל לך. חבל לי ככה אי אפשר. הייתי לכל עדיף. פאק עורך דין שלך! עכשיו תקשיבי טוב. מותר תגיד לי איפה פצצה. חבל לך. פאק, אבל אי אפשר ככה! וככה? וככה? איפה פצצה? תסביר, אני, יש לי, לא יודע. פאק, תמיד יש לי שתי דברים. איך? איך הוא שלא נגיד שלי איפה פצצה? אז, אולי, באמת, ניתן לך. סליחה, מורך דין. אז תביא לי טלפון. איפה תליף? הלך, נחוי. אז אם גאו לך.